פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ויגש שנת תשע"ו, עוסקת הפרשה בתחילת גלות מצרים. לאחר שיוסף נחשף אל האחים ואומר אני יוסף, האחים מספרים ליעקב אבינו שיוסף חי והוא שולט בכל ארץ מצרים, וירא את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו, ותחי רוח יעקב אביהם. ויעקב יוצא בדרכו מחברון לבאר שבע ומבאר שבע למצרים. התורה מונה את מספר האנשים שהגיעו למצרים. אומרת התורה, סך הבאים למצרים 70 נפש. אז חז"ל כבר אומרים שאם תמנה אותם לא תמצא 70 אלא תמצא אחד חסר. וחז"ל במדרש, במדרשי חז"ל, שואלים מי השלים למניין ה-70. חז"ל לא לוקחים את זה שעיגלו את המספר הזה, יש בהרבה מקומות שמעגלים. חז"ל לא נוקטים את זה, אלא שואלים מי ההשלמה של 70. אז דעה אחת אומרת זו יוכבת שנולדה בין החומות. דעה נוספת זה אחד מהבנים של דן שלא מאוזכרים בתורה השמות שלהם, כי בתורה כתוב ובני דן חושים. מה זה ובני דן חושים? בן דן חושים, יש לו בן אחד, אלא יש כאן בני דן ורק שם אחד מוזכר, חושים, השני לא מוזכר. אז לכן צריך למנות גם אותו והמספר יהיה 70. יש אומרים זו סרח בת אשר שחיה שנים רבות, ויש אומרים שזו השכינה הקדושה שנסתרפה אל עם ישראל בירידתם למצרים ובחזרתם ממצרים, כמו שהבטיח הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, אנוכי ארד עמך מצרימה ואנוכי אעלך גם עלו. הקדוש ברוך הוא, כך אומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, כל הזכרים 66, ויוסף ושני בניו הרי 70 חסר אחת, וכתיב ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נכנס עמהם לקיים מה שנאמר אנוכי ארד עמך מצרימה. עד כאן דברי הפרקי דרבי אליעזר. מה אסנת? אסנת לא נחשבה. למה? למה? יש הרבה נשים שלא נחשבו, למה אתה שואל דווקא על אסנת? כל התאומות שנולדו עמהם לא נספרו, למה אתה שואל דווקא על אסנת? מה? לדעה שהם מתו, ולדעה שהם לא מתו, למה לא ספרו אותם? לדעה שהם לא מתו, אז אסנת נכנסת באותו מספר. טוב, אלה הדברים שרבותינו מלמדים אותנו, ובפרשת עקב חוזרת על זה התורה פעם נוספת. ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, ואתה שמחה השם אלוקיך ככוכבי השמיים לרוב. אנחנו בעזרת השם נאמר את זה עוד כמה חודשים בליל הסדר, את הפסוק הזה, ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה. והספרה 70, הבאנו כבר בשם רבי צדוק הכהן מלובלין, הספרה 70 זה אחד מהשלושה ספרות שהם אבני הבניין של עם ישראל. הבניין של עם ישראל מורכב משלוש ספרות שמרכיבים את המילה גביע. ג' אבות, 12 שבטים ו-70 נפש. זה המילה גביע, אז יש לנו שלושת אבות, 12 שבטים ו-70 נפש. זה תחילת ההוויה של האבות בשלושה, כי אנחנו אומרים בליל הסדר שלושה מי יודע, יש לנו שלושה אבות, 12 שבטיה, ב-70 מופיע בהמשך ההגדה, ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה. בעל הטורים בפרשת עקב עומד על הפסוק הזה שאנחנו אומרים אותו בליל הסדר, ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, אומר בעל הטורים הפסוק פותח בבית וסוגר בבית. פותח ב-70 נפש וגומר ככוכבי השמיים לרוב.
אומר בעל הטורים, פותח בבית ומסיים בבית, לומר שיעקב הזהירם שידבקו איש בביתו ולא יתערבו במצרים, ולכך נקרא עם ישראל בשם בית יעקב. בית יעקב מתחיל בבית, נגמר בבית, בית יעקב, על שם הפסוק הזה. בית יעקב מורכב מ-70 נפש, זה ההוויה של בית יעקב, והפסוק הזה מתחיל בבית ומסיים בבית, בגלל שהמילה בית יעקב מסמלת את זה שהם לא יתערבו באומות העולם. אלה הדברים שאומר בעל הטורים במקום. אם בעזרת השם נספיק, אז נעסוק גם בעניין הזה עד סוף השיעור, נראה כמה נספיק היום. אנחנו היום היינו רוצים לעמוד על רעיון נפלא של האלשך הקדוש בפרשת השבוע, אבל כדי להגיע לאלשך הקדוש, בוא נקרא קודם את הפסוקים שעליהם הוא מדבר. לאחר שיוסף נחשף אל האחים ואומר להם, אני יוסף, ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו, ויאמר יוסף אל אחיו, גשו נא אליי ויגשו, ויאמר, אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה, ואתה אל תעצבו ואל יחר בעיניכם כי מכרתם אותי הנה, כי למחיה שלחני אלוקים לפניכם, כי זה שנתיים הרעב בקרב הארץ ועוד 5 שנים אשר אין חריש וקציר, וישלחני אלוקים לפניכם לשום לכם שארית בארץ ולהחיות לכם לפליטה גדולה. ואתה, לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוקים, וישימני לאב לפרו ולאדון לכל ביתו, ומושל בכל ארץ מצרים. מהרו ועלו את אבי, ואמרתם אליו, כה אמר בנך יוסף, שמני אלוקים לאדון לכל מצרים, רדה אליי אל תעמוד. וישבת בארץ גושן, והיית קרוב אליי, אתה ובניך ובני בניך וצונך ובקרך וכל אשר לך, וחלקלתי אותך שם, כי עוד 5 שנים רעב פן תיוורש אתה וביתך וכל אשר לך. והנה עיניכם רואות ועיני אחי בנימין כי פי המדבר עליכם, והגדתם להביא את כל כבודי במצרים ואת כל אשר ראיתם ומיירתם והורדתם את אבי הנה. אני לא התכוונתי לקרוא את כל הפרשה, אל תכנסו ללחץ. הבאתי רק את הפסוקים שעליהם אנחנו רוצים לדבר. אלה, יש כאן מספר של 6-7 פסוקים. על הפסוקים האלה, עד שהגעתי מהראשון עד האחרון, יש לאלשך הקדוש 26 שאלות. נו, רק לקרוא את השאלות שלו בן פורת יוסף, אנחנו נגמור את השיעור וגם יישאר רזרבה לשיעור הבא. אנחנו לא עומדים לקרוא את השאלות, אני רוצה רק להביא את המקור של הדברים, מי שרוצה יפתח על שייך, 26 שאלות, הוא מצרף עליהם עוד כמה וכמה שאלות שהוא שואל בפרשת מקץ, ביחד מגיעים ל-35 שאלות על הפסוקים הללו, אז כמובן שאי אפשר לקרוא את כל השאלות שלו בפנים, דיוקים נפלאים של השייך הקדוש בספרו תורת משה, הן בפרשת מקץ והן בפרשת השבוע. אני אתחיל לפחות מחלק מהשאלות. שאלה ראשונה שליקטנו מדברי האלשך הקדוש, הוא שואל למה יוסף חוזר כל הזמן 4 פעמים שמי שמינה אותו במצרים זה האלוקים. הוא אומר לאחים, לאחר שהוא מתגלה ואומר, אני יוסף, הוא אומר להם, אחי, אין לכם שום סיבה להיעצב, ושלא יהיה לכם שום חרון אף, שום דבר. מכרתם אותי, אלוקים שלחני לפניכם. הקדוש ברוך הוא ארגן את כל זה. שום דבר, אתם לא עשיתם כלום. הכל נעשה על ידי הקדוש ברוך הוא. הוא אומר להם ששנתיים היה רעב ועוד 5 שנים יהיה. וישלחני אלוקים לפניכם. שוב פעם, הקדוש ברוך הוא שלח. אין לכם מה להיות, הקדוש ברוך הוא יכין את זה. ואתה, לא אתם שלחתם אותי הנה. כי האלוקים, עוד פעם אלוקים, כבר פעמיים כבר אמרת, פעם שלישית. אבל אומר, תדעו לכם, וישימני לאב לפרו, ולאדון לכל ביתו, ומושל בכל ארץ מצרים. הקדוש ברוך הוא שם אותי, א' כל אני שולט על פרו,
ב' אני שולט על הארמון, ג' אני שולט בכל מצרים. מהרו ועלו אל אבי, ואמרתם אליו, כי אמר בנך יוסף, שמני אלוקים לאדון לכל מצרים. פעם רביעית. הוא כבר אמר להם שלוש פעמים שמי ששם אותו זה אלוקים, והוא מושל במצרים ומושל על הפרעה ומושל בכל מצרים. עוד פעם, תדע, תגיד לאבא שלי שאלוקים עשה את זה. וישבת רדה אליי אל תעמוד, וישבת בארץ גושן, והיית קרוב אליי, אתה ובניך ובני בניך וצונך ובקרך וכל אשר לך. תדע לך, הוא אומר, תרד אליי, אתה תשב בארץ גושן. למה? אם תשב בארץ גושן תהיה קרוב אליי. הקרבה בין ארץ גושן לבין יוסף הצדיק זה כמעט פחות או יותר הקרבה בין יוסף לבין יעקב אבינו שגר בארץ ישראל, פחות או יותר. תשב בגושן אתה תהיה קרוב אליי. מה זה קרוב אליי? בדי. אם שניים גרים בארצות הברית, אחד גר בניו יורק, השני גר בסן פרנסיסקו על ידי הונולולו, זה אותו מרחק כמו מניו יורק עד ארץ ישראל, פחות או יותר. אומר, שמע, הם שניהם גרים בארצות הברית, מאוד קרוב אחד לשני, תשע תאות טיסה, פחות או יותר, הם קרובים מאוד, אתה תהיה בגושן, אתה תהיה קרוב אליי. איזה קרוב, איזה גושן, איפה קרוב אליו, תהיה קרוב אליי. מה הקרבה, איפה נקודת החיבור שיש בין גושן לבין יוסף? טוב, שואל השייך, מה זה הקרוב אליי שמופיע כאן? וחלקלתי אותך שם, כי עוד חמש שנים רעב, פן תיוורש, אתה וביתך וכל אשר לך. אני אקריא את הלשון של האלשיך הקדוש, כדי שלא נחטא בלשוננו, נאמר אותה מילה במילה. והלא, כי מוזר נחשב, כי נראה יוסף כמתגאה שמחלקל את אביו. שום דבר. הוא אומר, תדע לך, שהמילה הזאת שהוא אומר, אנוכי אכלכל אתכם וחלקלתי אותך שם, אומר האלשיך הקדוש, זה נראה כמו אחד שמתייהר על אבא שלו. תבוא אצלי, אני אפרנס אותך. אתה תשב אצלי, אני אתן לך לאכול. אומר, מי מדבר דבר כזה? נכון שהוא אחראי על האוכל, אז מה הוא אומר, וחלקלתי אתכם שם? זה נראה כגאווה שיוסף מתגאה על אבא שלו. כך שואל האלשיך הקדוש. אני רוצה לשאול שאלה, מדברי האלשיך הקדוש התעוררתי לשאלה הרבה יותר קשה. יש דעה בחז"ל, יש מחלוקת בחז"ל, למה יוסף נפטר ראשון מכל השבטים. הוא הראשון שנפטר, כך נקרא בעזרת השם בשבוע הבא, הוא נפטר בגיל 110 שנים. הוא היה צריך לחיות, על פי החשבון שחז"ל אומרים, 120 שנה. הורידו לו 10 שנים מהחיים שלו, בגלל שהוא אמר, שמע עשר פעמים את המילה עבדך אבינו. היות והוא שמע עשר פעמים שהשבטים אומרים עבדך אבינו, הורידו לו על זה 10 שנים. למה הוא נותן להם להגיד עבדך אבינו? אז צריך להגיד, אבא שלכם לא עבד שלי, הוא לא במצרים, הוא לא עבד שלי. הוא נרם עם הדברים שלהם, ולכן הורידו לו, כך אומרים חז"ל, 10 שנים. בחז"ל, באותו חז"ל, מופיע דעה נוספת. מדוע יוסף נפטר ראשון לכל השבטים. אני מקריא את לשון חז"ל. ולא היה ראוי לומר כן. מה הוא אמר? יוסף חוזר מהלוויה של אבא שלו, האחים שלו מאוד פוחדים מה יעשה להם יוסף בשעה שכבר האבא לא חי. נו, הם מפחדים מאוד, כמו שכתוב, אומרת התורה, אמר להם יוסף בפרק נון, פסוק חף א', ואתה אל תיראו, אין לכם מה לפחד, אנוכי אכלכל אתכם ואת אפכם, אני אתן לכם אוכל, לא יחסר לה שום דבר. למה, מה היה אבא אמינה שלא יהיה אוכל? אומרים חז"ל שאחרי שיעקב אבינו נפטר, חזר בחזרה הרעב, כל ימיו של יעקב אבינו הרעב פסק, יעקב נפטר, חזר הרעב. אומר להם יוסף, אין לכם מה לדאוג, אני אתן לכם כל מה שאתם צריכים, אתן לכם אוכל, אנוכי אכלכל אתכם כמו שהיה בימיו של אבא. אני מקריא לשון חז"ל במדרש. אומרים חז"ל, ולא היה ראוי ליוסף לומר כן, אני אתן לכם אוכל, שראה הקדוש ברוך הוא מכלכל חיים, מי שנותן חיים, מי שנותן פרנסה, זה הכל הקדוש ברוך הוא,
מחלקל כל חיים ובאי עולם, ולפי שאמר אנוכי אחלקל אתכם, לכך מת יוסף קודם לכל אחיו. בגלל שהוא אמר אנוכי אחלקל אתכם, לכן הוא נפטר ראשון לפני כל האחים. יוצא שהמשפט הזה, אנוכי אחלקל אתכם, קיצר את חייו של יוסף הצדיק. לא מצאנו בשום מקום בחז"ל שהייתה תביעה על יעקב, על יוסף הצדיק, שאמר לאבא שלו וחלקלתי אותך שם. אם הביטוי הזה אנוכי אחלקל אתכם, המשמעות הזאת הביאה תביעה, למה אתה משתמש בנוסח הזה? למה לא מופיע בלשון חז"ל תביעה על יעקב אבינו שאמר וחלקלתי אותך שם? גם על זה צריכה להיות תביעה. המקום היחיד שמצאנו שמי ששואל מה הנוסח הזה זה אלשיך הקדוש. במדרשי חז"ל לא מובאת השאלה הזאת. אם אתה אומר שהמילה ואנוכי אחלקל אתכם הביאה על יוסף מוות מוקדם כדי להראות לו שהוא לא אחראי של אף אחד, הוא לא אחראי על חיים של אף אחד, אם ככה נשאלת השאלה, אז למה שיוסף אומר את זה? אין עליו תביעה. שאלה נוספת, אומרת התורה שיעקב מצווה, שיוסף מצווה את האחים שלו, והגדתם לאבי את כל כבודי במצרים. מה זה נשמע? ספרו לאבא, בן פורת יוסף, יש לו בן, סגן של מלך. לפני רגע אמרת מה? אלוקים שם אותי, אלוקים שם אותי, אלוקים, אלוקים, אלוקים. כל הזמן אלוקים, פתאום אתה אומר זה אני? תחליט, זה אלוקים או אתה? שואל אלשיך הקדוש, מה פשרם של דברים? אנחנו רוצים עוד להוסיף עוד כמה שאלות מדבריו של אלשיך הקדוש בפרשת שבוע שעבר, פרשת מקץ. כאשר יוסף מורץ מן הבור בראש השנה, הוא נשאל לפשרם של החלומות. מה פשר החלומות? מה זה שבע פרות ושבע שיבולים? מה זה האכילה הזאת שהפרות הרזות אוכלות את הפרות המלאות? מה זה שהשיבולים המלאות אוכלות את השיבולים השדופות? מה פשרם של דברים? ויוסף הצדיק עונה לה תשובה, שבע פרות המלאות, שבע שנות צובע, שבע הפרות הרזות, שבע שנים המה. אותו דבר לגבי השיבולים, זה שהם אכלו השיבולים הרזות את השיבולים המלאות והפרות הרזות את הפרות המלאות, זה לומר לך שתבואנה שבע שנות רעב שלא יהיה שום זכר למה שהיה קודם בשבע שנות הסובה. ועל ישנות החלום פעמיים, כי ממהר השם זה הולך להיות אוטוטוט בקרוב. עד כאן דברים טובים ונפלאים שאמר יוסף. מגיע יוסף עכשיו ונותן עצה, ואתה יראה פרו איש נבון וחכם וישיתהו על ארץ מצרים. שואל אלשיך הקדוש, איפה זה כתוב בפתרון החלום? מי ביקש ממך לתת עצה? ואתה יראה פרו, ביקש ממך מישהו לתת עצה? פתרת את החלום, תגיד עד כאן, אומרים בשבת הגדול, תודה רבה, אני חוזר בחזרה לכלא. מה אתה נותן עצות? יוסף הבין מהחלום עצמו שהוא צריך לתת עצה, מה פשר החלום ומה פשר הדבר שיוסף הצדיק נותן עצה. עד כאן שאלה של אלשיך הקדוש. שאלה נוספת הוא שואל, כתוב בחז"ל, רש"י מביא את הדברים, אומר פרעה, כל מה שיאמר לכם יוסף לעשות תעשו. למה הכוונה? אומרים חז"ל במדרש, מציע במדרש רבה, בשעה שהתחיל הרעב חלפו כמה ימים, פתאום באים אנשים לבקש אוכל מיוסף הצדיק, באים ליוסף ואומרים, שמע, תן לנו לאכול. אמר להם יוסף, רבותיי, מי שרוצה אוכל חייב ללכת למול את עצמו, מי שלא ימול את עצמו לא יקבל אוכל. רצו המצרים לפרעה ואמרו לו, מה זה? מה פשר דבר? ראית פה, יש פה כפייה דתית, יש שר אוצר חרדי דורש מכולם למול את עצמם, כפייה דתית, הם לא מוכנים, דורשים מהפרעה להפסיק את הכפייה הזאת. אומר להם פרעה, תגידו, הזהירו אתכם שבע שנים שעומד לבוא רעב לעולם, למה לא אגרתם מזון בשבע שנים? אמרו לו, אגרנו? שואל פרעה, נו, אם אגרתם, איפה המזון? הכל אחזה בהם ריקבון, הכל נרקב, החיטים נרקבו, הקמח התמלא תולעים, האורז תולעים, הכל נרקב, כל מה ששמנו בצד, הכל נרקב.
אומר להם פרעון, אז מה אתם רוצים? אתם רואים שהתבואה היחידה ששורדת זה התבואה של יוסף. מה אתם רוצים? אם הוא נתן גזרה שכל האוכל שנמצא אצלכם בבית יתעפש, אם זה הגזרה שהוא גזר, שהאוכל שהוא נתן יתעפש, תודה רבה. אז ממילא הוא אומר, הוא יכול לגזור על כולם שימותו. גם זה גזרה שלו. מה תעשו אז? לכו ומולו את עצמכם. נו, הייתה להם ברירה. מלו את עצמם, אחרת ימותו. שואל הארשך הקדוש, מה העניין במילה הזאת? זה הרי לא מילה לשם גירות. אף אחד מהם לא יתגייר. גוי שמל את עצמו, בלי כוונה לגירות, ממשיך להיקרא הרל. אז מה העניין למול? מה מונח כאן במילה הזאת? כך שואל הארשך הקדוש. שאלה נוספת שהוא שואל, ובזה נסיים את מקבץ השאלות, הוא שואל למה יוסף העביר אותם מערים מקצה לקצה. כתוב בתורה שיוסף העביר אותם לערים מקצה גבול מצרים. אומרת הגמרא במסכת חולין בדף סמך, אומרת הגמרא, שעשה כן מפני כבוד אחיו, שלא יבזו אותם ויגידו שהם גרים. ככה שיגע את כל מצרים. מי שהגר בקהיר העביר אותו אלכסנדריה, מאלכסנדריה העביר לדמנהור, הרבב את כל תושבי מצרים. שואל הספר, האלשך הקדוש, מה מונח כאן בעניין הזה? אם רוצים להוסיף על השאלה, הרי בין כוחים גרו בגושן. גושן לא נכנס מצרי אחד, זה היה שכונה חרדית, אין כניסה בשבתות וחגים, אף אחד לא נכנס לשם. נו, אז מה, יתרבו, יגידו להם גרים, מי יגיד להם גרים? מי נכנס לשם בכלל? אז מה הבעיה? יגידו להם גרים, לא יגידו גרים. מה מונח כאן בסוד העניין הזה? טוב, אלה הדברים במקבץ השאלות שיש לנו כאן בתחילת הפרשה, ובואו ננסה בעזרת השם לבאר את הדברים. לפני שניכנס לביאור הדברים, בואו בסייעתא דשמיא נעמוד על פסוק שיעקב אבינו יורד למצרים. וישא ישראל, פרק מ"ו, פסוק א', אומרת התורה, וישא ישראל וכל אשר לו. יעקב אבינו לוקח את כל מה שיש לו, ויבוא באר השבה, ויזבח זבחים לאלוקי אביו יצחק. הוא מגיע לבאר שבע, והולך וזובח זבחים לאלוקי אביו יצחק. השאלה הראשונה, שפה כל המפרשים דנים בה, מה יש לו לחפש בבאר שבע? הוא ישב בחברון, יכל ללכת לקברי אבות, גם אבא שלו וגם סבא שלו קבורים בחברון, תעלה לקברי אבות, תתפלל, ותצא משם בחזרה למצרים. מה פתאום הוא נסע, דבר ראשון, הוא נסע לבאר שבע קודם. מה התחנה שיש בבאר שבע? מה עומק העניין? אז ידוע מה שכתוב בחזל, כולנו מכירים את החזל הזה. הוא הלך לקוץ ארזים שנטע אברהם אבינו, שנאמר ויטה אשל בבאר שבע. אומרים חז"ל, לפי שראה יעקב ברוח הקודש, שעתיד הקדוש ברוך הוא לצוות לקחת ארזים ולעשות מהם עצים למשכן, הוא הלך ולקח את הארזים שהיו במצרים, הביא אותם מארץ ישראל מבאר שבע, הביא אותם למצרים, נטע אותם במצרים, בשנים שהוא היה שם הוא גידל אותם, והוא ציווה את הילדים שלו, שבשעה שיוצאים ממצרים, יוציאו איתם החוצה את הארזים הללו. אז הוא חייב לנסוע לבאר שבע, בשביל מה? לקחת את אותם ארזים. טוב, אלה הדברים כפשוטם. ויזבח זבחים לאלוקי אביו יצחק. שואל כאן רש"י, למה לאלוקי אביו יצחק? למה לא ויזבח זבחים לאלוקי אברהם ויצחק? למה רק יצחק? לאלוקי אביו יצחק? למה הוא לא מזכיר גם אברהם וגם יצחק? כותב רש"י, חייב אדם בכבוד אביו יותר מכבוד זקנו. האב חייב בכבוד האבא שלו יותר מהכבוד של הסבא. לפיכך תלה ביצחק ולא באברהם. עד כאן הדברים שכותב רש"י הקדוש. רבותיי, בא הרמב"ן כאן ושואל כמה שאלות מאוד יפות. שואל הרמב"ן, אומר אני לא מבין. כאשר לעזרת השם בשבוע הבא נקרא בתורה שיעקב אבינו ברך את יוסף הצדיק, מה כתוב שם בפסוק? האלוקים אשר התהלכו אבותיי לפניו אברהם ויצחק. שואל הרמב"ן, אני לא מבין, שם הוא אומר אברהם ויצחק,
שם הוא לא אומר חייב אדם בכבוד אבי ויותר מכבוד זקנו. שם הוא מביא את שניהם ביחד. מה קרה כאן שכאן הוא מזכיר רק את יצחק? ועוד הוא אומר, ישנה תפילה שיעקב אבינו מתפלל. הוא אמר, מה הוא אמר? אלוקי אבי אברהם ואלוקי אבי יצחק. מופיע לעיל בפרק למד ב'. אז למה שם הוא כן מזכיר את שניהם? או יאמר, ויזבח זבחים להשם. אל תגיד לזכות מה, הקריב להשם. או יאמר, שיקריב לצורך אבותיו, גם אברהם וגם יצחק. מה המיוחד כאן שכתוב אלוקי אביו יצחק? זה השאלה ששואל הרמב"ן. לפני שנביא את תשובת הרמב"ן, אני רוצה להביא שתי תשובות של ספרים אחרים. בספר שנקרא לוויית חן, שרבי עקיבא איגר גם מצטט אותו ומתווכח עם מה שהוא אומר, הוא אומר הספר לוויית חן, שמה שהזכיר כאן יעקב אבינו אלוקי יצחק, ואילו בשעה שהוא הולך להיפגש עם עשיו הוא מזכיר גם אלוקי אברהם וגם אלוקי יצחק, אומר הלוויית חן, שם בפרשת וישלח היה עדיין יצחק אבינו חי, ויות ויצחק אבינו היה חי, משום כבודו של יצחק אבינו הוא הזכיר גם את הסבא, את אברהם אבינו. כאן כשהוא יורד למצרים כבר יצחק אבינו לא חי, אז אין עניין שהוא יזכיר גם את הכבוד של הסבא, די שיזכיר את הכבוד של אבא, אלוקי יצחק. כך אומר הספר לוויית חן. בספר מעשה השם הוא עונה תשובה נהדרת. הוא אומר שיעקב אבינו הגיע לבאר שבע, לא היה בכלל בדעתו להביא קורבן. זה לא היה בדעתו. למה? כי בכל מקום שהאבות הקדושים חשבו להקריב קורבן, הם בנו קודם מזבח. כתוב אצל אברהם אבינו הגיע לאלון מורה, מה כתוב? ויבן שם מזבח. יצחק אבינו לאחר המריבה עם אבימלך, מה כתוב? ויבן שם מזבח. יעקב בשכם כתוב, ויצב שם מזבח. בכל מקום הם בנו מזבח, כאן לא כתוב שום דבר. וישא ישראל ויזבח זבחים לאלוקי אביו יצחק. למה לא כתוב כובן ויבן יעקב מזבח? אומר הספר מעשה השם, מסיבה פשוטה מאוד, כאן יעקב בכלל לא חשב להפקיד קורבנות, רק הוא בא לבאר שבע וראה את המזבח שאבא שלו הקים. היות והוא ראה את המזבח שאבא שלו הקים, אז אמר, המזבח עומד, אני אקריב עליו קורבנות. לפי שזה לא היה מתוכנן מראש, לא כתוב ויבן שם מזבח, אלא מה, הוא בא לשם, ראה את המזבח בנוי, הקריב עליו קורבן. זה דבריו של הספר מעשה השם. בא כאן הרמב"ן ואומר, מדוע הוא הקריב דווקא לאלוקי אביו יצחק? אומר הרמב"ן, אבל הפסוק הזה יש בו סוד, יגלו אותו בבראשית רבה במדרש. כי כאשר בא יעקב לרדת למצרים, ראה כי הגלות יתחיל בו ובזרו, הוא פחד ממנו וזבח זבחים רבים לפחד אביו יצחק, שלא תהא מידת הדין מתוחה כנגדו. אלוקי יצחק, יצחק מייצג את מידת הדין, אברהם מייצג את מידת הרחמים, יעקב הוא שילוב של תפארת דין ורחמים ביחד. לכן הוא זובח לאלוקי אביו יצחק. למה? כי זה מסמל את עניין הדין. אומר הרמב"ן, לכן הוא ירד לבאר שבע שהוא בית תפילה לאבותיו, ומשם נטל רשות בלכתו לחרן, ואמר הכתוב זבחים, ויזבח זבחים להודיע שלא היו עולות, כי אברהם הקריב עולות ובני נוח הקריבו עולות. ולכן הוא אומר, אבל יעקב מפני פחד השם הקריב שלמים להשלים אליו כל המידות, כמו שדרשו חז"ל, שלמים שמטילים שלום בעולם. אז יעקב רצה שמידת הדין לא תשלוט בו, לכן הוא זבח זבחים לאלוקי אביו יצחק והביא שלמים ולא עולות. עד כאן דברי הרמב"ן שמסביר מה זה ויזבח זבחים לאלוקי אביו יצחק. בספר אוזניים לתורה, אומר הספר אוזניים לתורה רעיון מאוד יפה. יעקב הגיע לבאר שבע לקוץ ארזים, הוא הרי הלך לקחת את הארזים בבאר שבע. כשהוא הלך לקוץ את הארזים בבאר שבע, אומר הספר אוזניים לתורה, חשב יעקב בעצמו, מדוע זיכה הקדוש ברוך הוא את יוסף הצדיק להיות המשביר לכל העולם כולו. יוסף הצדיק
בסך הכל שנתיים, כבר מחזיק את כל העולם מבחינת פרנסה. הוא נותן אוכל, מספק אוכל לכל העולם. עמד יעקב אבינו ותהה, אומר הספר אוזניים לתורה, מה הזכייה הגדולה של יוסף? יוסף זכה שהאוכל של כל העולם יעבור דרכו. מה הזכות הזאת שנפלה בו? אומר הספר אוזניים לתורה. וכשהלך לבאר שבע, אל האשל של אברהם אבינו, כדי לקוץ אותו ולקחת אותו למצרים, היה שם פונדק של אכילה, שתייה ולינה, ובו פרנס אברהם אבינו את כל העוברים והשבים, חינם אין כסף. יעקב אבינו הגיע אל המקום הזה, שאברהם אבינו היה לו בית תמחוי, ונתן אוכל לכל העולם, נתן יעקב אברהם אוכל. ושם הבין שזכותו של אברהם המכניס אורחים, עמדה לנכדו יוסף לזכות במצווה רבה זאת להיות המשביר לכל העולם כולו. הוא בא לבאר שבע, אומר, רגע, מה זכה יוסף? להיות זה שמפרנס את כל העולם. הוא הגיע לקחת את הארזים, פתאום, איך אומרים, נפל לו הסימון. אמר, יכול להיות דבר כזה, בן נכד שאברהם אבינו זכה לפרנס את כל העולם? כן, זה השכר של הסבא, שהסבא הלך ועשה את כל המעשים האלה, לפרנס את כל העולם כולו, כדי לגדל את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. יוסף הצדיק בא ומקדש את שם השם במצרים, בלעדיי אלוקים יענה את שלום פרעה. הוא בא ומראה לכולם, הנה מגיע יוסף הצדיק, יהודי, עומד במצרים, וכל העולם מתפרסם המעלה של יוסף הצדיק. אם ככה אומר הספר אוזניים לתורה, זאת הייתה הסיבה שהוא הגיע לשם, פתאום נפל לו הרעיון מפני מה זכה יוסף להיות המשביר לכל העולם. וזה מה שנאמר בדברי חז"ל, כל הרודף אחר הצדקה, הקדוש ברוך הוא ממציא לו מעות ועושה בהם צדקה. אלה הדברים שאומר הספר אוזניים לתורה. עוד יש לומר, משום שהייתה נפשו של יעקב אגומה עליו. יעקב הרגיש איזשהו שברון לב. אומר, מה? אני עכשיו אלך למצרים, אני אתפרנס מהמצרים? הם יתנו לי לאכול, המצרים האלה, אני את רחמנה לצד צריך להגיע לנהמה דקיסופה, הם יתנו לי לאכול? אמר יעקב אבינו, שלא נשכח שאברהם אבינו במקום הזה פרנס את כל העולם. כולם קיבלו כאן אוכל. כנראה שבין האנשים שקיבלו אוכל, היו גם כמה מצרים על הדרך. נו, אז אם הסבא שלי נתן למצרים לאכול בבית תמחוי הזה, אפשר לקבל גם מהמצרים אוכל בתמורה למה שסבא שלי עשה. אלה הדברים שאומר הספר אוזניים לתורה. שאלה נוספת שהוא שואל, ולמה הקריב את הקורבנות דווקא לאלוקי אביו יצחק? אומר הספר אוזניים לתורה, שום שקיווה יעקב אבינו, אולי הקדוש ברוך הוא ישחרר אותו מלרדת למצרים. כי אברהם אבינו חווה רעב, ירד למצרים. יצחק אבינו חווה רעב, רצה לרדת למצרים. מה אומר לקדוש ברוך הוא? בשום פנים ואופן אתה לא יורד למצרים. אין לך, ויאמר השם, אל תרד מצרימה. אמר יעקב, ריבונו של עולם, שלחו לי שהבן שלי שמה, לרדת למצרים או לא? הוא בא וזובח זבחים לאלוקי אביו יצחק. למה לאלוקי אביו יצחק? כמו שאמרת לו שלא ירד, אולי גם תציל אותי שאני גם לא ירד. אחרי שהוא זבח לאלוקי אביו יצחק, אומרת התורה, ויאמר אלוקים לישראל במראות הלילה, ויאמר, אנוכי הקל אלוקי אביך, אני הוא זה שאמרתי לאבא שלך לא לרדת, אבל לך אני אומר, אל תירא מרדה מצרימה, אתה כן יורד, כי לגוי גדול השמחה שם. אומר הספר אוזניים לתורה, לכן את הקורבנות שהוא הקריב, הוא הקריב למי? לאלוקי אביו יצחק, כדי למנוע ממנו את הירידה למצרים. אומר לקדוש ברוך הוא, אני אלוקי אביך, אני הוא זה שאמרתי לאבא שלך לא, לך אני אומר כן, אתה יורד למצרים. עד כאן דבריו של הספר אוזניים לתורה. יעקב אבינו פוחד מאוד לרדת למצרים. שואל האור החיים הקדוש, ממה הוא פחד? ממה פחד יעקב אבינו לרדת? הוא גר כבר 20 שנה בבית לבן. זה לא טיסה ראשונה שלו, זה לא יציאה פעם ראשונה. 20 שנה הוא היה בבית לבן, 7 שנים עבד ברחל, 7 שנים עבד בלאה, אחרי זה 6 שנים בצונו, הוא ברוך השם שהה במצרים, בחרן 20 שנה. שואל אם ככה,
האור החיים הקדוש, ממה הוא פחד? של האור החיים, ואם הוא מפחד, אז מה הקדוש ברוך הוא אומר לו תשובה? אל תפחד. למה? כי אשך לגוי גדול. בשביל מה צריך אשך לגוי גדול? עצם זה שאתה אומר לו, אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי ארך גם עלו, זו הנחמה. איזה נחמה תמונה במילים האלה שכתובות כאן, אל תירא מרדה מצרימה, כי לגוי גדול השמחה שם. אלה שאלות אור החיים הקדוש. אומר האור החיים, צריך לדעת מהו המורה שהיה ליעקב ברידת מצרים. ואם מורה הגלות, מהי כוונת השם? ואמרו, אל תירא, במה מסיר ממנו המורה? אם כוונתו שלא יהיה שם גלות, הרי כן היה, ונשתעבדו בעינוי ובעבודה קשה. עוד קשה, באומרו כי לגוי גדול, מה נתינה טעם זה להסרת המורה? לגוי גדול השמחה שם, וכי לא יכול לשימהו גוי גדול במקום אחר, תשאיר אותו בארץ ותעשה אותו גוי גדול. למה צריך להיות במצרים? אומר כאן אור החיים הקדוש, הכוונת הכתוב לצד מה שקדם להודעה, שנגזר עליהם גזרה, ידוע תדע כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם. הבין יעקב אבינו כי יש שבר במצרים, כשם יסבלו בניו הגלות. לכן כשירד, ירה לנפשו, כי ממנו תתחיל הגלות. ועוד היה ירא שמה ייקבר בארץ מאה. על כן נגלה אליו השם ואמר לו, אנוכי אלוקי אביך, נתכוון באמירה זו. כי כשם שלאביך לא היה טעם ועינוי ושיעבוד, כך אתה תהיה במצרים בלי שיעבוד. אתה תגור במצרים, לא יהיה לך שום שיעבוד. אלא יהיה שיעבוד אצל הילדים שלך, אתה לא תסבול. טוב, עד כאן קטע מדבריו של האור החיים הקדוש. אנחנו בעזרת השם רוצים להגיע לתורתו ומשנתו של אלשיך הקדוש בסייעתא דשמיא. רק נקדים הקדמה קצרה לדברי האלשיך הקדוש. ידוע לכולם, ולפני כמה שנים דיברנו על זה בהרחבה גדולה, אני לא הולך לחזור על דברים שכבר עסקנו בהם, אבל היות וזה דברים שהם בסיס לקראת הדברים שהוא כותב בפרשת השבוע, אי אפשר בלעדיהם. אם אי אפשר, צריכים לתת את ההקדמה גם שכבר דיברנו על זה. האלשיך הקדוש בתחילת פרשת שמות, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, אומר האלשיך הקדוש, צריך כל בן אדם שיש לו שכל בקודקוד לתור ולדרוש בחוכמה, מה עשה השם ככה? לקח 70 נפש זקים וטהורים, הוריד אותם למצרים והוציא אותם כעבור 210 שנים, עוד רגע אחד ולא נשאר מהם זכר. ממתת שערי תומה עד שהתורה אומרת ולא יכלו להתמהמה. אם היה משאיר אותם עוד דקה, לא נשאר מהם זכר. שואל האלשיך הקדוש, מה זה? יורדים 70 נפש זקים וטהורים. יעקב אבינו, 70 נפש. יורדים למצרים אחרי 210 שנים, 60 ריבו גברים, 3-4-5 מיליון אנשים, אוטוטוט בשערי נון. מוציא אותם ברגע האחרון, אחרת לא נשאר מהם זכר. שואל האלשיך הקדוש, כל אחד מבין שמונח כאן איזשהו דבר. קדוש ברוך הוא לא סתם לוקח 70 איש, שם אותם שם. אם נוסיף שאלה ששואל הספר נתיבות שלום מסלונים, שאלה נהדרת, אברהם אבינו שהקדוש ברוך הוא אומר לו שהוא הולך להרוג את כל תושבי סדום עמורה, אדמה וצבועים, עומד אברהם ואומר, ריבונו של עולם, אולי יש שם 50 צדיקים, אולי יש 40, אולי 30, אולי 20, הליכר בעיני אדוני ואדברה אך הפעם, אולי יש שם 10. מרקד בוח, הוא לא השחית בעבור 10. שואל הספר נתיבות שלום מסלונים, אני לא מבין. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. ועבדו ועינו אותם 400 שנה. אברהם אומר, מזל וברכה, שום מילה לו. סגור העניין. שואל נתיבות שלום מסלוני, מה אתה לא יכול לבקש? ריבונו שלם, 400, אתה יכול לעשות הנחה של 10%, 15%, 20%, 25%, סוף עונה, משהו. שום דבר לו, 400 שנה, 400 שנה. תגיד לו בלי מעם לפחות. נעשה את זה בשחור, שום דבר לו. לבן 400 שנה לא מורידים שום דבר.
ואברהם לא מבקש על זה. אני תמיד הסתכלתי על זה כשאלה של הנתיבות שלום מסלונים. אתמול למדתי גמרא, ואני רואה שעם ישראל טען את זה לקדוש ברוך הוא. פלא מופלא. גמרא שבת פיתת עמוד ב', אומרת הגמרא על הפסוק, לכו נא ונבחך יאמר השם. דור השרובה, מה ידכתיב לכו נא ונבחך יאמר השם? לעתיד לבוא, יאמר הקדוש ברוך הוא לישראל, לכו אצל אבותיכם ויוכיחו אתכם. לכו נא ונבחך יאמר השם. לכו לאבות הקדושים ויוכיחו אתכם. אמרו לו ישראל, ריבונו של עולם, למי נלך? הקדוש ברוך הוא אמר, לכו לאבותיכם. כמה אבות אתם מכירים? שלושה אבות, לא, ככה אומרים בליל הסדר, שלושה אבות, נכון? אצל אברהם? נלך לאברהם שיוכיח אותנו? כשאמרת לו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, לא ביקש רחמים עלינו. עם ישראל לא רוצים לקבל תוכחה מאברהם אבינו. למה? אמר לך 400 שנה, לא יכלת להוריד לנו הפחתה? את סדום ניסית להציל, אומר לך 400 שנה סגרת עסקה בלי ויכוח? שאלה של עם ישראל, לא מוכנים לקבל תוכחה מאברהם אבינו. למה? כי אברהם אבינו לא ביקש עליהם רחמים. גמרא שבת פיתת עמוד ב'. רבותיי, שואל האדמו"ר מסלונים, 400 שנה בלי ויכוחים, מקבל את זה ככתבו וכלשונו? אלה שתי השאלות, בואו נתחיל לבאר את הדברים של הנתיבות שלום מסלונים. אומר הנתיבות שלום מסלונים, לא דבר, אומר האלשיך הקדוש, לא דבר שאנחנו יכולים להבין אותו בשכל, אבל דברים כתובים. גמרא שבת קוף מבב, אומרת הגמרא, בשעה שהאדם הראשון הלך לישון, ביום ראש השנה, האדם הראשון נברא, ואחר שהאדם הראשון נברא, הוא היה עייף, הלך לישון, כך אומר המדרש. וזה אחד הסיבות שאנחנו נוהגים שלא לישון בראש השנה. למה? כי כל חטא האדם הראשון שהיה בראש השנה, היה כתוצאה משינה. אומרים חז"ל, ירושלמי, כל מן דדמיך בראש השנה, דמיך מזלי, מי שיושן בראש השנה, יושן לו המזל. חצי היום? כשיטת הארי הקדוש. מה חצי היום הראשון? ואחרי זה? אז מה הבעיה? מה הבעיה לקום בנץ? הנץ הוא 6 בבוקר, 6:30, מה הבעיה? אתה צריך ללכת לישון? מה קמת ב6:30? בימות השבוע אתה הולך לישון? מה הסיפור? יש כתוב שהארי הקדוש היה הולך לישון אחר חצות. אבל אם כל יש אומרים מתקן מה שהארי הקדוש עשה בשינה שלו, אנחנו לא מתקנים שאנחנו ערים ביום כיפור. אתה יכול ללכת לישון. אבל כמובן אם יש אנשים שהם ערים, יש הרבה עבירות שהם עושים, אז עדיף שהם ישנו כבר לפני חצות. כל אחד והמנהגים שלו. הכתוב בהלכה, לא לישון, כך כתוב. דמיך בראש השנה, דמיך מזלי. טוב, בא נחש, פיתה את חווה לאכול מעץ הדעת, וחז"ל אומרים, גמרא מסכת שבת, בלי הבנה, בא נחש והטיל זוהמה בחווה. אומר הספר על שיח הקדוש, דע לך שכדי לתקן את עניין הזוהמה שהטיל הנחש בחווה, גזרה חוכמתו יתברך שמו, שצריך לעבור ניקוי. הניקוי הזה לוקח 400 שנה. לנקות זוהמה של רגע, לוקח 400 שנה לנקות אותו. אומרת הגמרא שבת קוף מבב, עם ישראל שעמד למרגלות הר סיני, פסקה זוהמתן. אומות העולם שלא עמדה רגלה במעמד הר סיני, לא פסקה זוהמתן. איך פסקה זוהמה? 400 שנה של עבודת פרך. אומר האלשיך הקדוש, בוא נלמד ביחד מדרש, קהלת רבה. האדם נברא מן האדמה. האדם נברא מן האדמה, כמו שלאדם יש ראש, גם לאדמה יש ראש. כמו שלאדם יש פה, גם לאדמה יש פה. כמו שלאדם יש בטן, גם לאדמה יש בטן. כמו שלאדם יש טבור, גם לאדמה יש טבור.
כמו שלאדם יש ערווה, גם לאדמה יש ערווה. והוא מביא מקור לכל דבר. ראש שנאמר ראש אפרות תבל. פה שנאמר ותפתח הארץ את פיה. לאדמה יש ידיים, הארץ רחבת ידיים. לאדמה יש טבור, שנאמר טבור הארץ. דרך אגב, כתוב דבר יפה, כתוב בכלי הקר בפרשת שלח, לומדי הדף היומי שסיימו השבוע, מסכת סוטה, יודעים שהמרגלים קיבלו עונש, רש"י מביא את זה, שהלשון שלהם יצא עד איפה? עד הטבור. שואל הכלי יקר, למה עד הטבור? מה, הם דיברו על הטבור? על מה הם דיברו? על מה הם הוציאו דיבה? על הארץ. שואל הכלי יקר, שילך הלשון שלו על הארץ, מה הבעיה? עוד מטר. אומר הכלי יקר, היות ודיברו על ארץ ישראל שנקראת טבור הארץ, לכן ישראל טבורו של עולם, לכן הם קיבלו שהלשון יצא עד הטבור. כך אומר הכלי יקר. אז אם ככה יש סיבה למה זה נעשה עד הטבור. אומר הכלי יקר, יש מקום אחד בעולם שהמקום הזה נקרא בשם ערווה. מה זה המקום הזה? מצרים. מצרים נקרא, כך קראנו בשבת שעברה פרשת מקץ, ערוות הארץ באתם לראות. המקום באדם זה ערווה, המקום בעולם זה מצרים. זאת אומרת, שאתה לוקח עולם, אני לא יודע מאיפה עד איפה, מתחיל בראש, נגמר באצבעות, כך העולם מפוזר. המקום שנקרא ערווה, זה מצרים. מה פתאום הוא קיבל את התואר הנכסף והנהדר הזה שנקרא ערווה? כיוון שהמקום הזה שייך לנכד של חם, לבן של חם. או יותר נכון, נכד של חם. חם, כידוע לכולם, הוא הראשון שקלקל אחרי שהמבול שטף את העולם וניקה אותו מזוהמת האריות שהיה בדור המבול. כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, הקדוש ברוך הוא לקח את העולם והטביל אותו במקווה. הוריד מים במשך 40 יום, כנגד 40 שאה, אומר הארי הקדוש. והמים שירדו כיסו את כל הערים. למה? כדי שהעולם יטבול במקווה, אומר הארי הקדוש. העולם נטהר, נהיה טהור. מי הראשון שהשחית את דרכו על הארץ? אחרי זה? חם. בתוך הטבע, לא מחוץ, בטבע עצמה. בארון ברית השם, שם הוא משחית את דרכו. ההשחתה הזאת לא נגמרה שם. רק יצא נוח מהטבע, עולה חם, ומה עושה לאבא שלו? וחזל, דעה אחת מסרס אותו, דעה נוספת ריבע אותו. שתי דעות בחזל. זה חם. לחם יש ארבעה ילדים. מי הילדים שלו? כוש ומצרים, פוט וכנען. מצרים זה הבן של חם. כל הזוהמה של חם עברה למצרים. לכן מצרים נקראת ערוות הארץ. נו, אז מה פתאום ירדו למצרים? מה יש לחפש במצרים? אני אומר את זה בשפה שלנו. השפה הפשוטה. ילד שנולד מקבל סדרה של זריקות. מה הוא מקבל? חיסונים. הוא מקבל צרפדת, כלבת, שאלת. חצבת, ברברת, משהו, עוד משהו. כל אחד הוא מקבל צהבת, כלבת ועוד משהו. בקיצור, מה זה? בשביל מה נותנים להם את כל הזריקות האלה? מה המחסן הזה? התשובה פשוטה מאוד. כשאתה נותן לבן אדם נסיוב של מחלה קטנה, אתה שם לו למשל אדמת קטנה בגוף, הגוף נלחם, ושהוא נלחם, הגוף מחוסן מהאדמת. כשאתה מכניס לו חצבת, אז הוא מחוסן מהחצבת. אתה נותן לו הבבואות, הוא מחוסן מהבבואות. כך גילה הקדוש ברוך הוא לחכמי המדע, ובסייעתא דשמיא, החיסון הזה עוזר, לא לכל המחלות, לחלק מהם. אומר האלשיך הקדוש, כשצריכים לתקן זוהמה של נחש, לאיפה יורדים? יורדים למצרים, שיא הערווה של העולם. למה שיא הערווה? כי כל מה שמעניין את מצרים זה דבר אחד. ערוות הארץ. למה? רק נכנסת שרה אימנו למצרים, שם אותה אברהם אבינו בתוך קופסה. איך הוא נכנס? מה עושים? ביקורת דרכונים. מה יש לך בפנים? אומר, מה אכפת לך?
כמה אתה רוצה מיסים, אני נותן לך, מה אכפת לך מה... לא, תפתח. אמר, אני מוכן לשלם מחיר של זהב, תשקול כמה שוקלת שרה, 80 קילו, תעשה 80 כפול כמה זהב. מה יכול להיות יותר מזהב? אין יותר. הרואין עדיין לא היה. נו, אז מה הבעיה? זהב? מקסימום. כך, כמה אתה רוצה? תעשה קומפיוטר. 80 קילו כפול מיסים על זהב. עזוב את הקופסה, אל תפתח. תגיד ירואין היה, איזה מטרה היה? מה? תגיד ירואין היה, איזה מטרה? לא הבנתי מה שקורה, לא אומר. טוב, בקיצור, מה הבעיה? תפתח, תגיד מה אתה רוצה, מה אתה רוצה מהקופסה? לא, הוא רוצה לפתוח. איך שהוא פותח את זה, מה קורה? פותח את זה, פוצים שם את שרה עמנו, ותוקח שרה בית פרו. לוקחים אותה לפרו. יוסף הצדיק יורד למצרים, ברגע שהוא יורד למצרים, מי קונה אותו? פוטיפר, בשביל מה הוא קנה אותו, אומרים חזל? בשביל מה הוא קנה אותו? זנות, בשביל זה הוא קנה אותו. קנה אותו לזנות, הוא רק יוסף שנה אחת במצרים. מה רוצה ממנו יש עוד פוטיפר? זנות. זה מצרים. במצרים אין לך מה לחפש, זה המקום. אומר האלשיך הקדוש, ירדו לשם בשביל מה? כביכול, לוקחים ומכניסים בך את הנסיוב כדי שתצא מוגן ביציאה משם. הגוף שלך כבר עמד בניסיון ומחוצן מהעניין הזה. אם ככה, בעזרת השם, אומר האלשיך הקדוש, יצאו ממצרים, עם ישראל 210 שנים. אמנם בשערי ממתת מבחינת עבודה זרה, משכו, קחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן לעבודת הפסח. אבל באריות, עם ישראל נקי לחלוטין. נקי לחלוטין. הקדוש ברוך הוא נותן חותמת עליהם. הקדוש ברוך הוא. מה הוא חותם? לחנוך משפחת החנוכי. לפלו משפחת הפלואי, אומרים חז"ל. ה' בתחילתן וי' בסופם. להוכיח שאחד לא התחתן עם גויה. אחד לא. ושום אחת לא התחתנה, אחת הייתה שנאנצה ופרנסה, פרסמה הכתוב, שלומית בת דברי למטה דן. אחת, 210 שנים, אחת, ופרסמה הכתוב. וגם הפציינט שנולד מזה, גם לא נשאר בחיים. מי זה היה? המקלל, המגדף שיצא מזה, ובסוף גם הוא נגמר. עם ישראל יצא ממצרים זך ונקי. אומר הזוהר, כשעם ישראל יצא ממצרים, המצרים אמרו, פתאום, הם אומרים שאף אחד לא חטא. כשהם היו בעבודת פרך, לקחנו את כל נשותיהם. הפיצו המצרים לעז על ישראל, לעז. מה הם יודעים? אנחנו לקחנו אותם, עבדנו אותם בעבודת פרך, אף אחד לא חזר הביתה. מי טיפל בהם? אנחנו המצרים. עם ישראל חזר, יצא ממצרים, מה קרה? כולם היו שטופים בעטפה מצרית, שנשותיהם ובניהם אינם שלהם. אמר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להשתיק את זה, כדי שלא יצא על העז הזה החוצה. איך עושים? מגיעים למרה. מים למרה, אין מים לשתות. מה קורה למים? מרים הם. ויוריו השם עץ, וישלך אל המים, וימתקו המים. אומר הזוהר, המים האלה היו המים המעוררים שהתורה כותבת, שצריך לקחת פרשת סוטה, לכתוב אותה על קלף, שמים בתוך המים, והמים האלה שותים אותה, ומה התוצאה? מי שחס וחלילה חטא, מיד מקבל את העונש. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, קח עץ, ותכתוב עליו את פרשת סוטה, תשליך אותם אל המים, ותן לכולם לשתות, וימתקו המים. אם חס וחלילה מאן דהו חטא, על המקום תראו. על המקום יהיה עונש. שתו, שום דבר לא קרה. סימן שעם ישראל זך וטהור יצא ממצרים. האם במתת שערי תומה? ממתת שערי תומה לא מדאיג אותי. למה לא מדאיג אותי? עובדי עבודה שרה, לא מדאיג. הקדוש ברוך הוא רצה לנקות כרגע את זוהמת הנחש. זוהמת הנחש זה זוהמה שצריכים 400 שנה כדי להוריד אותה. עבודה זרה זה פחות בעיה. למה עבודה זרה זה פחות בעיה? בסדר הוא עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים. אבל ידוע לכולם כבר מה שכותב הכלי יקר.
כשאברהם אבינו שלח את אליעזר לחפש שידוך, לאיפה הוא שולח אותו? לבית של בתואל. הוא מגיע לבית של בתואל, מה היה שם בבית? עבודה זרה. מה הוא אומר? ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים. במה הוא פינה? מעבודה זרה. אומרים חז"ל, הבאנו את הדברים, הגמלים עומדים בכניסה לבית של בתואל, לא נכנסים. לפי שהגמלים של אברהם אבינו נזהרו לא להיכנס לבית שיש עבודה זרה. שואל הכלי יקר, אני לא מבין. הוא לא רוצה לקחת מבנות כנען, למה? כי הן מושחתות במידות. אז מה הוא לוקח? עבודי עבודה זרה. שיש להם בבית עבודי עבודה זרה, מה יותר טוב? עבודה זרה או מידות? כלי יקר. הוא אומר הכלי יקר, מידות יותר גרוע. למה? כי עבודה זרה זה שכל. פעם אחת אתה משכנע אותו שהבאבא הזה עובד, אז הוא הולך אליו. פעם אתה משכנע אותו שהבאבא הזה עובד, הוא הולך אליו. זה תלוי מי עושה לך את הדברים. אם אתה אומר לו, שמע, הוא יודע לתת לך שש מספרים בלוטו, אתה מתחיל לעבוד איתו. שיתברר שהוא לא עובד, אתה הולך עם מישהו אחר. עבודה זרה ניתן לשינוי. אתה רוצה ראיה? לבן, זה הפציינט. בלבן אומר, אנוכי פיניתי הבית מהגמל מהעבודה זרה. מי זורק מהבית שלו עבודה זרה? כשבאים גמלים. באים גמלים! אתה אומר, סליחה, עבודה זרה, צא לחופש שבועיים, אני מחר מחזיר אותך. ככה אתה מאמין? את הרב שלך לא היית עושה, לא עבודה זרה. נו, אדם אומר, צורק את העבודה זרה. התשובה פשוטה, למה הוא עובד עבודה זרה? כדי שיביא לו כסף, הגיע הכסף בעצמו, אתה יכול לצאת לחופש עכשיו. אז הכל נעשה בשביל אינטרסים, זה לא עובדי עבודה זרה. אומר הכלי יקר, עבודה זרה אפשר לשנות ברגע. אדם שמוטמע במידות מושחתות, את זה לא ניתן לשנות, אלא בעמל גדול מאוד. הכניס הקדוש ברוך הוא את עם ישראל למצרים, הכניס אותם לשיעבוד מצרים. השיעבוד הזה, מה היה המטרה שלו? להוציא אותם מזוהמת הנחש. הגיעו לממתת שערי טומאה, שואל הספר על שייך הקדוש. אומר, נכון, הגיעו לממתת שערי טומאה, אבל משערי טומאה ברגע אחד, משכו קחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה, וקחו לכם צאן לעבודת הפסח. ברגע אחד עשו את זה. פירוש הדבר, שעניין האריות הוא הדבר שלמענו ירדו למצרים. איפה? לתוך זוהמת הנחש, לתוך ערוות מצרים, לשם ירדו, כדי לתקן את העניין של זוהמת הנחש. עם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין מה מתכוון האלשיך הקדוש בפרשת השבוע. אומר האלשיך הקדוש דבר נפלא. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אומר האלשיך דבר נפלא. יוסף הצדיק מיד ידע שהוא יגיד ליעקב לרדת למצרים, יעקב יגיד לא. הבן שלך שם, אצל יעקב זה לא מעניין. אף על פי שבהתחלה הוא אומר, אני הולך בהבן שלי, אלך והרנו בטרם אמות, אבל הוא ידע מה המחסומים של אבא שלו בירידה למצרים. איפה נקודת החסימה? אומר האלשיך הקדוש, רעיון נפלא, אתמול ראיתי את זה בזוהר, על פי ביורו של מתוק מדבש, שם הוא מבאר את הזוהר, זה מילים מפורשות בזוהר, אבל ראיתי את זה קודם באלשיך הקדוש. האלשיך הקדוש ככל הנראה מסתמך על הזוהר. רבותיי, ישנה בעיה קשה מאוד לבן אדם שנמצא בשליטת המזון תחת מישהו אחר. אדם שמקבל מזון ממישהו, נתינת המזון לאותו אדם הופכת אותו להיות נשלט על ידי אותו אדם. אני לא נכנס להביא ראיה שמשה רבינו לא רצה לנוק משום אישה מצרית. למה? בגלל פה שעתיד לדבר עם השכינה. אף על פי שכתוב בחדל שמי שצריך לנק מגוי מותר לו, אבל אחר כתוב שרצוי שלא לעשות את זה. למה? כשאתה מקבל אוכל ממישהו לא בסדר, הוא שולט עליך מבחינה רוחנית. רבותינו בחכמי המוסר, וכך מופיע בגדולי החסידות, שאם רואים ילדים שלא הולכים בדרך אבות, צריך לתלות את זה בראש ובראשונה בכסף גזול של ההורים, שההורים יש להם כסף גזול בידיים,
ומאכילים את הילדים מכסף גזול, זה מטמטם להם את המוח. שליטת המזון על ידי אנשים פסולים פוגעים באדם. יוסף ידע את זה, כי אבא שלו אמר לו שלפני שהוא ירד מחרן לחרן, הייתה לו בקשה אחת שהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא. אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. ריבונו של עולם, אני יודע שאתה תיתן לי לאכול. אני לא רוצה לאכול מיד שרים של חרן, אני לא רוצה אוכל מהידיים של לבן, אני רוצה את זה ממך. ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי, אתה תתן לי אוכל, את האוכל אני רוצה ממך. זה הבקשה שביקש יעקב אבינו. למה? כי אם הוא יקבל אוכל בחרן והוא יהיה נשלט על ידי לבן, הוא ימין נשלט על יעשר הממונה על חרן, וזה יעקב לא רצה. אומר אלשך, אם הוא לא רצה מחרן שחרן מה הם מחשפים, על אחת כמה וכמה שהוא לא ירצה לקבל אוכל ממי? מהשר של מצרים. שר של מצרים מה יביא? כל כולו ערווה. אם כל כולו ערווה, יעקב מה הוא? אשתם. במה הוא תם? בהכל הוא המושלם. אומרים חז"ל, בגיל 84 מעיד יעקב על עצמו, ראובן בכורי אתה, כוחי וראשית עוני. יעקב מיתתו שלמה, שום פסולת לא יצא ממנו. אומר יעקב, אני בגיל 130 הולך להיות תחת שליטתו של ערבי הערבה בעולם? איך יכול להיות דבר כזה? אני אשלט על ידו, אני אקבל ממנו אוכל? אומר יוסף, תגידו לאבא, אלוקים שם אותי פה. לא רק שאלוקים שם אותי פה, מי אמר שהאלוקים שם אותי פה והאוכל בא ממני? אולי האוכל מגיע אני פה והאוכל מגיע משר של מצרים? אומר יוסף, תגידו לאבא שאני שולט על פרעה ושולט על הבית שלו ושולט בכל מצרים. מה תגידו לו? אומרת התורה, ואתה לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוקים וישימני מי? האלוקים לאב לפרעה ולאדון לכל ביתו ומושל בכל ארץ מצרים. האלוקים ששם אותי, הכל נתן בידיים שלי. שום גרגיר של אוכל לא עובר דרך כוחות אחרים חוץ ממני. השבטתי לחלוטין את כוחו של שר של מצרים. השר שמפרנס אותם, הכל בא ממני. הראיה, אומר יוסף, חשבתי אולי רק מה שאני עצרתי בשבע שנות הסובה, זה שלי. אבל מה שהמצרים שמו בבית, זה כן יהיה תחת שר של מצרים. התחיל הרב, מה קרה? כל הדברים שהם שמו בצד מצד שר של מצרים, הכל נרכב. אם הכל נרכב, אז מה הראיה? שאין לשר של מצרים שום שליטה על שום אוכל במצרים. אם ככה אומר יוסף, נלך לשלב הבא, להחריט את הכוח של מצרים. מה הכוח שלו? ערווה? רבותיי, מי שרוצה אוכל, בבקשה ללכת למול. למה? אני הולך לנתק אותה מעוד שלב שנקרא קדושת הערווה. תמולו! שואל אלשיך הקדוש, מה תועלת? שום תועלת אין. הם לא יהפכו לגרים. אבל אני הולך לצמצם בשלב נוסף את הכוח שלהם. במה? כולכם תמולו! אני מנתק אתכם מעוד שלב משר של מצרים שנקרא ערווה. אומר השם משמואל, לכן הוא גם אמר לעבור מערים מקצה לקצה. למה? כי פעמים ששר של מצרים מוריד שפע דרך שרי מטה, כמו למשל ראש ממשלה ויש ראשי רשויות, לפעמים מהצנרת כבר יצא דרך משרד האוצר לרשויות והכסף נמצא ברשות המקומית, אז הרשות המקומית שולטת על תושבי העיר. אומר יוסף, רבותיי, לא מלמעלה ולא מלמטה, כולכם עוברים דירות, אף אחד לא שולט פה על כלום, אני אשלוט על כל הרשויות המקומיות.
למה? כדי שלא יהיה מצב שאוכל אחד מגיע ממישהו אחר חוץ ממני. כל זה בשביל מה? כדי שיעקב יוכל לבוא למצרים. כדי שעם ישראל יגיע למצרים, והאוכל שהם אוכלים יהיה אוכל שמגיע ישירות מיוסף. אומר יוסף, אבא, אין לך מה לפחד. אלוקים שם אותי, אלוקים מינה אותי, אבא ומושל ואדון, אני שולט על הכל. שולט על הפרו מלמעלה. שולט על המרמון שלו. ומושל בכוח על תושבי מצרים. הם לא רוצים למול, אמרתי, לא תמולו, תמותו. במקום שפרו יבוא פרו ויגיד לו, יוסף, אל תגזים. אל תגזים, רק ילדים, 8 ימים, אבל לא מבוגרים, מה? מבוגרים בין 96, מה תעשה? אומר יוסף, אף אחד לא, בלי מילה אף אחד, אומר פרו, מה שאתה אומר, אני אחריך. איפה מצאת גיבוי כזה? שאחד מיש עתיד נותן גיבוי לאחד מאגודת ישראל. איפה מצאת את זה? יש דבר כזה? יש! יש דבר כזה! למה? הבין פרו שאין שום כוח אחר חוץ מיוסף, אז הוא מסכים למול את כולם. למה זה? ממטרה אחת. מהי המטרה? כדי שיעקב יוכל לרדת למצרים, זו המטרה. עד כאן דבריו בקצרה של אלשיך הקדוש בפרשת השבוע. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, רבותיי, נוכל להבין מה אומר יוסף. יוסף פותר את החלומות. יוסף הבין מיד שהקדוש ברוך הוא נתן לו את האפשרות לפתור את החלומות בגלל שדרכו ירדו בני ישראל למצרים. אם דרכו ירדו לישראל למצרים, הקדוש ברוך הוא לא שלח אותו סתם לפתור חלומות על שיבולים ופרות. מה המטרה? אחת ויחידה. המטרה היא שיוסף יהיה ממונה על האוכל והאוכל יעבור דרכו. ואתה יראה פרו איש נבון וחכם. אומרת הגמרא ברכות דף נ"ו, הרואה קנה בחלום. אחד שרואה קנה בחלום, מה זה אומר? יצפה לחוכמה ובינה. כמו שנאמר, קנה חוכמה, קנה בינה. אם ככה הבין יוסף, אם החלום עוסק בקנים, 7 שיבולים עולים בקנה אחד, מה זה? הכוונה שהקדוש ברוך הוא רוצה להוריד שפע דרך קנה אחד. מי הוא הקנה הזה? אדם שיש לו חוכמה. מי יש לו חוכמה? זה יוסף. המטרה היא שהאוכל של מצרים יעבור דרך יוסף ולא דרך השר הממונה. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא. אומר יוסף לאחים, מהרו ועלו אל אבי ואמרתם אליו, כה אמר בנך יוסף סמני אלוקים לאדון לכל מצרים, רדה אליי אל תעמוד, אין לך מה לפחד. למה? אני שולט, אני מושל בכל כוחות התומה של מצרים. אני שולט עליהם, ולכן אתה יכול לרדת למטה בלי לפחד משום דבר. אם ככה אומר אלשיך הקדוש, ובזה הוא מסיים את הדברים. וחלקלתי אותך שם, אף אחד לא טבע את יוסף על המילים האלה. אחרי שהאחים ירדו למצרים ואומר, אל תיראו, אני אחלקל אתכם, כאן הוא מקבל עונש. אבל שיוסף מסביר לבנים של יעקב אבינו, שיגידו לאבא שהכלכלה באה דרכי, לא שאני אחלקל אותך. הוא אומר על שכה ידעו, זה נשמע גאווה, אני מחלקל אותך. לא הכוונה אני מחלקל אותך, אלא דרכי וחלקלתי אותך לא שר של מצרים, אני אתן לך. לא היה בזה שום שמץ של גאווה, אלא הסבר שכל המזון של מצרים מגיע דרך יוסף. אם אלה הדברים, אומר אלשיך הקדוש, ובזה הוא מסיים. שמא תאמר אני מפחד, שאם אנחנו נבוא להתיישב במצרים, בבתים שגרנו שם, הבתים מלאים טומאה, הבתים עצמם, אתה נכנס לבית שגרו שם מצרים. אומרת התורה בפרשת אחרי מות, כמעשה ארץ מצרים, אשר ישבתם בה, איפה שישבתם כמעשה ארץ מצרים. רחמנא ליצלן, מצרים נורא והיום. אולי אבא אתה מפחד שאתה הולך לשבת במקומות שגרו מצרים? אל תפחד. וישבת בארץ גושן. מה יש בארץ גושן? אומר המשך חוכמה, בארץ גושן אין שם שום חשש לכניסה של מצרי אחד. לפי שמאז שתפס פרו את שרה עמנו וקיבל נגעים גדולים, הלך פרו ונתן לשרה עמנו במתנה
את המקום שנקרא גושן. אומר הפרקי דרבי אלעזר פרק חבב, רבי יהושע בן קורחה אומר, מאהבתו אותה פרעה כתב לה בשאר כתובה כל ממונו, בין כסף, בין זהב, בין אבנים טובות, בין קרקעות, וכתב לה את ארץ גושן לאחוזה. לפיכך ישבו ישראל בארץ גושן שהיא של שרה אימנו. המקום הזה ניתן לשרה והיה סגור, אף אחד לא גר שם. כתוב בכתבו שייך לשרה, אף אחד לא נוגע בזה. אומר הרדל שם, לכן כתוב בסוף הפרשה, אומרת התורה, וישב ישראל בארץ מצרים, בארץ גושן, ויאחזו בה. אומר הרדל, ויאחזו, הם אחזו במתנה ששרה אימנו קיבלה, עוד בזמי פרעה. אומר לו יוסף, אבא, אל תפחד. אתה תשב במקום שאף אחד לא גר שם. אין שום חשש שאחזה בו ים תומה. ואז, והיית קרוב אליי. מה והיית קרוב אליי? אומר השייח, קרוב אליי? המרחק מגושן זה כמו המרחק בין ארץ ישראל לסן פרנסיסקו. מה קרוב אליי? והיית קרוב אליי כמו שאני הצלחתי לשמור את עצמי בתוך מצרים, והיית קרוב אליי, הם כולם תרדו, תגורו בארץ גושן, אתם מוגנים, שום דבר לא יקרה לכם. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל לומר דבר נפלא. אומר רבנו עובדיה ספורנו, אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, אל תירא מרדה מצרימה, כי לגוי גדול השמחה שם. לפי שפחד יעקב אבינו לרדת שמה תשלוט בו שר של מצרים, ואז התערבו בני ישראל עם בנות מדיין, עם בנות מצרים, והתערבו בנות מצרים עם בני ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא מרדה מצרימה. אני אקרא את דברי רבנו עובדיה ספורנו, כי אמנם אם יהיו בניך יושבים כאן בארץ כנען, יהיו מתחתנים בכנענים ומתערבים עמהם, אבל במצרים לא יהיה זה. במצרים זה לא יקרה. למה? כי לא יוכלון המצרים לאכול את המים. כמאמרם חזל, והיא שם לגוי מלמד שהיו מצוינים שם. היהודים לא אוכלים עם המצרים ביחד. למה? כי המצרים מקבלים את האוכל שלהם מסר של מצרים, והיהודים מקבלים את האוכל שלהם מהיד של יוסף. הם לא יכולים לאכול ביחד. אומר, אתם תבואו לפה, האוכל יבוא ממני, אם הוא יבוא ממני, אף אחד לא יתערב איתכם, אף אחד לא יתערבב איתכם. למען הסר ספק, גם תגורו בארץ גושן. ארץ גושן זה המקום שאתם מוגנים. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אני רוצה לומר דבר נפלא, ובזה בעזרת השם לסיים. יוסף הצדיק חי במצרים 20 שנה. רבותיי, אתם יודעים מה זה יהודי יחיד בתוך מצרים של 20 שנה? יש לכם מושג? מתוך זה, מתוך ה-20 שנה האלה, תעשו חשבון, מה היה שם? בן 17 שנה הגיע לשם, שהוא נפגש עם האחים שלו, הוא כבר היה בן 39. תעשו חשבון, 17-39, 22 שנה. חי אצל פוטיפר, אשת פוטיפר, בכלא, שלא תחשבו שהכלא שם היו מעלימי מס הכנסה. בן פורת יוסף, תארו לעצמכם על מה נכנסים לכלא במצרים. יוצא מהכלא מיד משנה למלך. לוקחים אותו עם הרכבה, כולם זורקים לו תכשיטים. רבותיי, בן אדם בחור בן 17, תראו לאיפה הגיע. איך יוסף שרד את זה? איך שרד את זה? אני רוצה לומר רעיון של רבי יחיאל מיכל מאוסטרובצה. רבותיי, שימו לב. כאשר יעקב אבינו מגיע לגיל 63, אמא שלו אומרת לו, בוא תיקח ברכות. אבא שלך החליט לברך את עשיו. לוקחת אותו, מאיפה היא לוקחת אותו? איפה היה יעקב אבינו שלקחו אותו משם? איפה היה? בישיבה. בישיבה? איך קראו לישיבה שלו? שבע. יופי. לא היה עוד ישיבה. ישיבה אחת, שם ועבר, זה היה ישיבה. היה מחלקת שלמדו קודשים, היה מחלקת טיירס, נזיקים, מחלקת שולחן אורוך ופוסקים. היה מחלקת, ישיבה אחת, שם ועבר. רבותיי, אחרי שהוא מקבל את הברכה, עשיו רוצה להרוג אותו. מה אומרים להורים שלו? קום ברח! לאיפה? אל אחי חרן. תרוץ מהר לחרן!
אומר יעקב, חרן, חרן, אמא, אני הולך לחרן. אבל בינתיים, לאיפה הוא הולך? הוא הולך לישיבת שם ועבר. כמה שנים? 14 שנה. מה, בשביל מה הולך עוד 14 שנה? מאיפה הוא בא? אתמול, לאיפה הוא היה? בישיבת שם ועבר, אדם אתה הולך עוד 14 שנה, מה קרה? מה קרה? הוא הולך לעוד 14 שנה, בשביל מה אתה הולך? מה קרה? אני הולך לחרן, תן לי להתכונן, 14 שנה. למה 14? למה לא 36? 14 שנה, למה 14 שנה? מה קרה? מה זה המספר הזה? הוא מפשיב פשוט מאוד. אמא שלו אמרה לו, כמה שנים הוא צריך להיות שם? כמה שנים? לא אמרה לו. כמה זה ימים אחדים? שבע שנים, איפה אתה יודע? כן? יפה, אמרת נכון. אמא שלו אמרה לו, ישבת שם ימים אחדים. ימים אחדים, אחיד זה שנה, זה שבת. שבת נקראת יחידה. אמרה לו, תשב שם שנה אחת של שבתות. שנה אחת של שבתות, כמה זה במספר שנים מלאות? שבע שנים. אומר יעקב, אם אני הולך לשבע, אני צריך הגנה של עוד שבע. אז כמה צריך? 14 שנה. שואל הרב יחיאל מיכל מאוסטרופצה, בשביל מה הלך ל-14 שנה? מה? הוא כבר שם 60 ושנה הוא נמצא שם. הוא מקטנות שמה. עד גיל 15 גם מיצב למד בישיבה. ב-15 נפרדו דרכיהם. נו, מה יש לו ללמוד? הוא כבר גמר נושים וזיק, הכל. מה יש לו ללמוד? אומר הרב יחיאל מיכל מאוסטרופצה, הוא הלך ללמוד דבר אחד. יעקב בחיים שלו לא למד. איך חיים בבניין שכל כולו גויים. בעיר שכל כולה גויים. במקום שכולם עובדי עבודה זרה. במקום שכולם גזלנים. במקום שכולם מגלי עריות, במקום שחלקם שופכי דמים. איך אתה חי במקום כזה? איך אתה מגן עליו, איך עליך במקום כזה? רבותיי, לגור בבניין שחס וחלילה לא נמצאים שם עובדי עבודה זרה. לגור בשכונה של חרדי אחד בתוך חילונים. אתם יודעים איך לגור? יש לכם מושג איך גרים במקום כזה? איך מתמודדים במקום כזה? איזה קשיים יש לבן אדם שחי במקום כזה? לגור בבניין בחוץ לארץ. חרדי אחד בתוך בניין שכל כולו עובדי עבודה זרה. מגיע הראשון לינואר, כל הבניין מקושט בעצי השוח. כל הבניין עצי השוח. הוא היחידי ששבועיים קודם יש הבניין נר אחד נרות חנוכה. נרות חנוכה. איך אתה מתמודד עם זה? עם איוון וסטיבן ואלה חולרס. איך אתה מתמודד עם דבר כזה? מה אתה עושה? אומר להם שלום בבוקר. אתה נוהג כשיטס רבי יוחנן בזכאי שאמר שלום אפילו לנוכרי בשוק? או שרק רבי יוחנן שאמר גם לחרדים, אז מותר להגיד גם לנוכרי בשוק. אבל אם כולם נוכרים, אתה אומר שלום? או לא אומר שלום? אם אתה אומר שלום, אולי זה דרכי שלום, להגיד שלום. יכול להיות שאם אתה אומר שלום, אתה פתאום אומר היי וביי וצ'י, ומי יודע מה יהיה מזה? אתה לא יודע, מה עושים? יש מקום ששם לומדים, מה עושים? יש בישיבה של שם ועבר, יש מחלקה לטיפול ביהודי בין גויים. איזו מחלקה זאת? אומר הספר אמס ליאנקב של רבי יעקב קמינצקי. יש מחלקה שייסד אותה שם, שם חי בדור של המבול. מה היה המבול? כולם מגלי עריות, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. כולם גנבים. נו, מי מומחה איך גרים עם גנבים ומגלי עריות? שם בנוח הקים מחלקה לטיפול במגורים במקום שכולם גנבים וכולם רחמנא ליצלן. אחרי זה הלך עוד שבע שנים ללמוד אצל עבר. מה לומדים אצל עבר? עבר חי בדור של פלגה. נכון? נולד לו בן שקראו לו, איך קראו לו? פלג, כי בימיו, לגארץ, נו. אז מי יודע מכופרים בעיקר שכולם בונים מגדל כדי למרוד בקדוש ברוך הוא? עבר. למד שבע שנים אצל שם איך לחיות עם החולרות מהצד הזה. ועוד שבע שנים לדעת איך לחיות עם הזבל הזה. איך לומדים?
לומדים את זה 14 שנה, יש קורסים. איך חיים בבית לבן, איך מתמודדים עם רואים שכולם אנשים מושחתים. אין מים לשתות, שמים אבן גדולה על פי הבאר. למה אבן גדולה על פי הבאר? למה? אבל יש מאוד, הם פוחדים שאם לא יהיו כולם שם, אז מה יעשו? כולם יגנבו את המים ולא יהיה מים בבאר. הוא מגיע למקום שכולם גנבים, כולם. כולם שקרנים. השם היחיד של השבר שלו זה לבן, שחזל אומרים זה בסגין האור, כי כל כולו היה שחור. זה הלבן הזה. איך חיים שמה? איך יוצא יעקב שלמה ממקום כזה? הולך 14 שנה לישיבת שם ועבר. אומרת התורה בפרשת וישב, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, מה הוא עשה לו? כי בן זקונים הוא לא, ועשה לו קטונת פסים. מה זה ישראל אהב את יוסף מכל בניו? למה? מה יש ביוסף? מה יש ביוסף? ליוסף הוא העביר מה? אומר בעל הטורים, כי בן זקונים הוא לא אומר רש"י, בן חכים. אומר הבעל הטורים, זקונים חמש סדרי משנה מתוך שש לימד אותו. זרעים, קודשים, נשים, נזיקין מועד. שואל הספר יחיאל האדמו"ר מאוסטרובצה, כך מביא הספר אלופי יהודה בשמו, מה פתאום הוא נתן ליוסף? הוא לא יכול ללמד את יששכר? עמוד התורה. ברגע שנולד, והיה לי שור וחמור צאן ועבד ושפחה, מי זה שור וחמור? כשהוא אומר, למי נמשל חמור? יששכר, חמור גרם. אז נולד יששכר, מה שלא נותן לו תורה. אומר הרב יחיאל מיכל מאוסטרובצה, פשוט מאוד, יעקב אבינו ברוח קודשו ראה שהבן היחיד מכל 12 הילדים שלו שיצטרך להגיע למצרים ולחיות בניכר 22 שנה, מי זה יהיה? היחיד שיצטרך להתמודד בין חיים בין גויים, מי זה? יוסף הצדיק. אומר הרב יחיאל מאוסטרובצה, עד גיל 3 שנים אין לו מה ללמד אותם. למה? ילד קטן, עד גיל 3 שנים, יש לו קוקו. מתי נהיה לו פייס? בגיל 3. בגיל 3 קורא לו יעקב אבינו, ומה הוא מלמד אותו? מגיל 3 עד גיל 17. מה הוא מלמד אותו? כמה שנים יש מ3 עד 17? 14 שנה. אומר רש"י, כל התורה שהוא למד בישיבת שם ועבר, הוא לימד את יוסף. רבותיי, אתם יודעים מה זה כל התורה שהוא למד בשם ועבר? זה לנמשך על פני 14 שנה, ובישיבת שמבר מגיל 0 הוא נמצא שם. פירוש דבר, צריכים להכניס את זה ב-77 שנים. איך הוא דוחף לו את הכל ב-14 שנה? אומר הרב יחיאל מישראל מאוסטרובצה, הוא לא לימד אותו כל שהוא למד קודם. הוא לימד אותו את ה-14 שנה שלמד יעקב אבינו איך לשרוד בחרן, את זה הוא לימד את יוסף הצדיק. למה? אתה היחידי פה מבין כולם. שהולך לרדת לגלות של 14-22 שנה, אתה צריך לדעת איך לחיות עם מגלי עריות, אתה צריך לדעת לחיות עם עובדי עבודה זרה, אתה צריך לדעת עם כל האנשים שגרים במצרים, איך תתמודד? את כל התורה שהוא קיבל משם ועבר, משם הוא קיבל איך לחיות עם אנשים שמגלי עריות, ומעבר הוא קיבל ללמוד איך מתמודדים עם אנשים שמה הם עובדי עבודה זרה ופוגעים בהשקפה. יוסף הצדיק אומר לו, אבא, אתה יכול לרדת למצרים, רדה אליי, אל תעמוד. וירא יעקב את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו. בוא, הוא אומר לו, בוא, אין לך מה לפחד. הזכרתי את זה כבר פעם, אני אחזור על זה, סיפור יפה ששמעתי מפי הרב ירחמיאל קרם. הוא סיפר לי סיפור שיהודי אחד הגיע אחרי השואה לארץ ישראל. הגיע אחרי השואה, הגיע שבור ורצוץ, נולד לו בן אחד, הוא החליט שהבן הזה שנולד לו, הוא יהפוך אותו להיות דוקטור, דוקטור, שיהיה לו פרנסה בשפע. בקיצור, הילדי הזה אמר לבן שלו, בוא תלמד, איך אומרים, מקצועות, אני אהפוך אותך לדוקטור, אתה תהיה רופא, אנחנו נהיה זקנים, אתה תטפל בנו, אתה תהיה רופא גריאטרי. בראבו. נו, בארץ הוא לא יתקבל. אמרו, אם בארץ הוא לא יתקבל, בחוץ לארץ. יש מקומות ששם אפשר להתקבל לרפואה. יש ברומניה, יש באתונה, יש בגרמניה.
נו, היות וההורים שלו דיברו שפחן דויץ', ידעו טוב לדבר גרמנית, הוא ידע טוב את השפה, הוא החליט הוא נוסע לגרמניה. טוב, נסע לגרמניה ללמוד רפואה, ברוך השם. נו, בסייעתא דשמיא, הוא היה שולח מכתבים, אז עוד לא היה טלפונים, שלחו מכתבים, אבל היהודי חזר כל שנה, הגיע לארץ בערב ראש השנה, ונשאר בארץ עד אחרי יום כיפור. אבא שלו היה שליח ציבור בתל אביב, היה חזן טוב. אבא, גרמניה, גרמניה, כולם בסדר גמור, אבל תפילות כמו שלך, אבא, בחיים, אני לא אפספס. כל שנה הם מגיע מראש השנה עד אחרי סוכות, לבש גרטל, ברוך השם, התפלל בדבקות נורא, מיד אחרי סוכות, משיב הרוח ומוריד הגשם, חזר בחזרה לגשמיות. חזר בחזרה, נו, כמה זמן אדם יכול להיות בגרמניה, בלי להקים בית בישראל? הוא הכיר שם איזה אחת שלומדת רפואה, בסייעתא דשמיא, בת למשפחת הנוצרים, נו, וזכו להקים בית פחות או יותר לא נאמן. בקיצור, נו, אז הוא כבר בא, הפעם כבר לא ראש השונה, הוא בא רק ליום כיפר, שאלות האבא שלו, מוישלה, מה קרה, אתה לא בא? אבא אומר, מבחנים, עבודה קשה, בקושי 4 ימים, יום כיפר, הוא אומר, אני אבוא, בלי יום כיפר שלך, אני לא יכול להסתדר. נו, חלפו עוד 3 שנים, גם יום כיפר הוא שכח איך נראה. הוא אומר שהוא לא בא ליום כיפור. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, אבא, עבודה עד למעלה, מלא עבודה, לא יכול לבוא. יום אחד אומר האבא לאמא, אומר, תשמעי, משהו לא מריח לי פה. מה שאומר להם, מוישלה הזה הפסיק לבוא, מה קרה? פעם הוא היה בא, איזה תפילה, ראשונה, עזב ראשונה, היום כיפר, גורנש ותגורנש, הוא לא בא. אני מתחיל לפחד, מי יודע מי מוישלה נמצא שם. מה אומרת לו האבנית? מה קרה לך? מה, אם מוישלה היה? מה? קיצר, האבא החליט שהוא נוסע לבקר את הבן שלו. נו, הפתעה עושה לו. הפתעה. עכשיו, הפתעה יעשה לו. בחורף יש מחירים מוזלים בסנדור. יש. הוא יסע לגרמניה, יפתיע אותו. קיצר, אבל הוא לא רצה הפתעה מוחלטת. הוא אומר, הבן שלו רופא, שלא יקבל שבץ. אז הוא שואל אותו, תגיד, אם אנחנו באים לבקר אותך, מה המרחק מהבית שלך לבית הכנסת? ומה המרחק בין הבית שלך למקווה? ככה שואל אותו אבא שלו. אומר לבן, אבא לש, שלא תעיז לבוא, הוא אומר. ביום חול אני אקח אותך, אבל שבת זה 3/4 שעה הלוך, ו3/4, אתה לא תוכל לעשות את זה. מקווה זה בכלל שעה. הלא מדבר, אתה בשבת, הלכת למקווה הזה, זה שעה לכיוון אחד, ולחזור עוד 3/4, זה שעתיים מקווה ותפילה, זה לא בשבילך אבא לי. קיצור, נפנף את אבא שלו. עוברת שנה, אומר אבא לאמא, את יודעת מה? בוא נעשה משהו קצר, מראשון עד חמישי. קצר, אין מכוניות, אין מקווה, נעשה טיק טק. מבצע, אומנם כרטיס קצת יותר יקר, 5 ימים, זה לא שבוע, אבל נעשה מבצע, נחכה למשהו. יום אחד קוראים בעיתון מבצע של אלאל, מבצע עולה $300 ב5 ימים, הלאה, לא מהרון, $600, בוא ניסע, נעשה סיבוב. לוקחים את הכתובת, יש להם את הכתובת של המכתבים, נוסעים לגרמניה, תופסים את העגלה, לא הביאו הרבה, רק ככה. כמה דברים קטנים, הם ראשון על חמישי, ראשון בלילה הם נחתו, 5 בבוקר כבר בורחים, מה נשאר? שני, שלישי, רביעי, טיק טק. מגיעים עם הטקסי, מביא אותם, מחפשים השם על הזה, גם השם לא נמצא. יש שם איזה כינוי, כינוי הנדורים, כנדורים. משהו זה לשהרנה יידיש נאומן, משהו קרה, מי יודע איזה שם זה. אבל משהו שצלצל להם, מה שנקרא כאילו יהודי, עולים למעלה, בשקט, מכינים מזוודה עם מתנות לבן החכים שלהם, דופקים בדלת, פותח איזה שיקסה קטן כזה, איזה גוי קטן פותח. הוא שואל אותם, מה אתם רוצים? איפה אבא? אבא במטבח. אפשר לקרוא לאבא? שאומרים לו ביידיש, כן? נו, מגיע המוישלה שלהם. רחמונא ליצלן, איך נראה המוישלה? שום שערה על הראש, ברוך השם. נראה כמו דלעת. בן פורת יוסף, שום דבר אין לו על הראש. לא כיפה, לא שערות, שום דבר. משל שאפשר להכיר אותו לפי האף והעיניים. מוישלה! הוא שיצ'ך מדר. מה הולך איתך מוישלה? מה קרה לך? מוישלה! תביא קצת מים, אנחנו הולכים למות. מוישלה! הבן, אתה נשוי לשיקסה.
אתה נשוי לגויה? בשביל זה שלחנו אותך? יום כיפר אמרת יש לך עבודה, אנחנו רואים את העבודה שלך. תביא מזוודה, תזמין מונית, נברח מפה. כמעט קיבלו את כיף לב, השם ירחם. הבן היחיד שלהם, תראה מה נהיה. אמר רב קרם, פתאום רואה יעקב אבינו את העגלות ששלח יוסף לשאת אותו, ותחי רוח יעקב אביהם. אמר, אם הוא אומר תבוא למצרים, אני לא מפחד, אבא בוא, אתה יכול לבוא לביקור, הכל בסדר. תבוא, תראה המטבח שלי בסדר, תראה מנשה ואפרים, איזה פאות מסולצלות יש להם במצרים במפורת יוסף. אתה תראה את המטבח שלי, תראה את חדר הספרים שלי, תראה את הארונות שלי. בוא אבא, אני לא מפחד, אתה יכול לבוא, אני לא מפחד. ותחי רוח יעקב אביהם. אמר, אם הוא מזמין אותי שאני אבוא, אני יכול להיות רגוע. איך שרד את זה, איך שרד את זה יוסף הצדיק? הוא שרד את זה ממה שהוא קיבל מאבא שלו 14 שנה מישיבת שם ועבר. אם ככה בסייעתא דשמיא, פרשת הגלות, פרשת הגלות היא פרשת ויגש. זו הפרשה שחלה תמיד לפני עשרה בטבת. זו הפרשה שתחילת האבלות שלנו, המצור על ירושלים, הוא עשרה בטבת. הזכרנו את זה יותר מפעם אחת, ונזכיר את זה בעזרת השם עד שיבוא משיח צדקנו. אומר החתם סופר, בכל שנה ושנה בעשרה בטבת יושב הקדוש ברוך הוא עם פמליה שלו ודן האם השנה ייבנה בית המקדש או לא. וזה החומרה של התענית הזאת, אף על פי שהתענית הזאת מאוד קצרה, מתחילה משהו כמו 5 בבוקר ומסתיימת 5 בערב, כמה 12 שעות. אם אתה יושן עוד 9, אז בכלל מה נשאר לך? 10 שעות, אתה יושן אחרי צהריים עוד 4 שעות, כי דופק לך הראש, כי לא שתית קפה, אלא בשעה 3:30, עד מן לחר שמי, כל הצום זה שעתיים, מתוך זה 3/4 שעה מנחה, ועד שאתה הולך לקנות אוגו ובורקס, והרבה, תגמר הצום. נו, הצום הכי קצר והכי חמור. אומר לנו החסם סויבר, בכל שנה, הקדוש ברוך הוא יושב עם פמליה שלו ודן, השנה ייבנה בית המקדש או לא ייבנה בית המקדש? רבותיי, הגיע הזמן, הכל כה ברוך השם נראה, אוטוטוט פעמי משיח, כל מה שאתם קוראים, כל מה שאתם שומעים, ברוך השם, זה נגד נסראללה, נגד טרללה, נגד רוסיה ונגד איראן וארדואן וטהרן ומהרן, הכל ברוך השם. הכל ברוך השם צומח ופורח, הכל ברוך השם פצצות, כל המסיבה פה סיבה למסיבה. אוטוטוט משיח בא, קדוש ברוך הוא יושב ביום שלישי, אומר חסם סופר, עם פמליה דילי ודן, ייבנה בית המקדש או לא? נקום מוקדם בבוקר, נעתיר רחמים לפני הקדוש ברוך הוא, שיאמר לצרותינו די, וישלח את משיח צדקנו, במהרה בימינו, אמן ואמן.